בפעם הראשונה שלא היו לשוחטים, אתה אומר. אתם צוחקים, אתם כל כך מתפוצצים על כספי ציבור. לא, לא, לא. הציבור בז לכם. הציבור בז לכם, זה אמת. אתם אפילו לא מבינים את זה. אתם צוחקים פה, מתפוצצים. הציבור בחוץ בז לכם. בז לכם. גם מי שמצביע לכם, בז לכם. 8.3 מיליון שקל למשגיחים ושוחטים. אתה יכול לצחוק זייבר, אתה יכול להשתעשע. את התושבים זה לא משעשע. זה לא משעשע. אני אשמח אליהם, ברור. אני אשמיע את הצעירים של תושבי בני ברק. הוא אף אחד לא משמיע, אני אעשה את זה. אני אדבר, אתה לא תגיד לי לשתות. אני לא שואל אותך. אני אמרתי על הדברים האלה, אני לא יודע חברי המועצה אחרים עברו על זה. דבר ראשון, יש מענק מיוחד של מפעל הפיס. מפעל הפיס מעניק כסף, 6 מיליון שקלים לעיריית בני ברק, עבור מוסדות. לא מצוין פה לאיזה מוסדות זה מגיע. דבר נוסף שאני רוצה להעלות, הורים סיפרו לי, ולא מעט, על מסגנים חדשים שהגיעו למוסדות, והגיע אחרי כמה ימים איזשהו עסקן, ופשוט לקח אותם. אני דורש לדעת מה נעשה בכספים האלו. ראיתי שיש פה סכום כסף אדיר להקמת קומה בבניין העירייה. סכום שמגיע ל5 מיליון שקל. 5 מיליון שקל להקמת קומה בעירייה. בדקתי מול קבלנים. בדקתי. גג 2 מיליון שקלים הדבר הזה עולה. למה זה מגיע לסכום כל כך אדיר של 5 מיליון שקלים? עשיתם מכרז? בדקתם? לא מחירים? או שמישהו פה דופר? מעלים את הכסף? מרזבת, אני אשמח כאן תשובה לזה. אל תזלזל, שפירה, אל תזלזל. כספי ציבור, לא, אתה מזלזל, מה אכפת לך? זה כסף, בוודאי שאתה מזלזל. בוודאי, אתה צריך לזרוק את זה, לא אני. 2 מיליון שקל להיערכות לפתיחת שנת לימודים. מה זה? מה זה 2 מיליון שקל האלו? לאיפה הכסף הזה הולך? 100,000 שקלים, מענק חירום ממשרד הפנים. אין לי מושג לאיפה זה הולך. אני מציע הצעה שזה יועבר למשפחות שמשרתות בכוחות הביטחון, ההצלה והחירום, משפחות שעושות הרבה מאוד מאמץ ונוטלות חלק במאמץ המלחמתי. אני מציע שזה יגיע לשם. אני לא יודע מה נותן התורה, שלא אכפת לכם. בכלל אכפת, אתם גוזלים מהם כסף. העלית להם את הארנונה, אתה לוקח כספים לשוחטים. אני לא אכפת מהם, אחד לא אכפת מהם. אני? אתה גונב להם כסף, אתה אומר לי שלא אכפת להם.